איזה כיף שהצטרפתם אליי לתרגול היום. אנחנו נתחיל בישיבה נוחה. ישיבה מזרחית ממש לכמה רגעים בודדים. סיכול בין הרגליים, ידיים על הברכיים. אם יש לנו כרית או בלוק ואנחנו רוצים לגוון או שיהיה לנו קצת יותר נוח, אפשר לשבת עליהם. ידיים על הברכיים, עיניים עצומות. נרפה את הכתפיים, אפשר לקחת איזה גלגול או שניים לאחור. אור פנים רפוי, ברכיים נופלות אל הצדדים. נתחיל להעמיק בנשימה. שאיפה ונשיפה מהאף. כל שאיפה התמלאות. כל נשיפה שחרור. עוד שאיפה. נשיפה. עם הידיים נטייל רחוק קדימה, כפיפה לפנים. נעבור לעמידת 6. ידיים פרוסות מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן, שאיפה נקשית ונעלה מבט. נשיפה נקמר ונעגל. שאיפה להקשתה. נשיפה, נקמר, נרחיק שכמות, נגלגל זנב. פעם אחרונה, שאיפה. נשיפה זה פנימה בגב עגול. שאיפה חזרנו לגב ארוך, רגל ימין נשלחת אחורה ולמעלה כפופה, פוינט ברגל. נשיפה ברך ימין לכתף ימין. שאיפה רגל לאחור כפופה, פוינט מבט עולה. נשיפה ברך לכתף הימנית. שאיפה שוב רגל לאחור ולמעלה. ברך ימין, כתף ימין, תישארו כאן לרגע. תיישרו את הרגל ימינה בפלקס באוויר ל3. 2. באחת תדרכו את כל כף הרגל, תעלו בגב עגול למעלה. ידיים לצדדים, שאיפה. נשיפה תניחו את יד ימין על רגל ימין, תתארכו עם יד שמאל שמאלה והצידה. ושתי ידיים דרך הצד לקדמת מזרן, רגל ימין נשלחת אחורה, תנצו בעונות, תנתקו את ברך שמאל אל הבטן. תדרכו את הרגל בין כפות הידיים, רבע סיבוב סקנדה אסנה על הרגל השמאלית. ימין ישרה, ידיים אל הלב נזדקף, פלקס ברגל ימין, מתיחה למקרבים, פתיחה של האגן. תניחו קצות אצבעות, פרסריטה, פיסוק של הרגליים. כפות רגליים מקבילות, נתחיל ונטייל עם זה קדימה. אז רק רגע נהנה מהמתיחה, ראש משתחרר, חגורת כתפיים נפתחת, צידי גוף מתארחים. שאיפה. עוד שקיעה, נשיפה. ידיים מטיילות חזרה פנימה, אלינו לפרסריטה. רגל ימין לוקחת צעד למרכז המזרן. תהיו על קצות אצבעות או על בלוקים. רגל שמאל פשוט מתיישרת הצידה ל3. 2. באחת נדרוך בפיסוק ברוחב האגן, אפילו קצת יותר מעלה אסנה. ידיים אל הלב, חזה פתוח, גב ארוך. שאיפה. נשיפה. נתיישב בשליטה, פרפר בכפות הרגליים, בדא קונה אסנה. שאיפה גב ארוך. נשיפה בגב ארוך, זאת כפיפה לפנים. נעלה שאיפה. רגל ימין מתיישרת לסוף המזרן. יד שמאל מונחת מאחור. שאיפה נעלה על השוקה השמאלית. יד ימין משתחררת, חזה נפתח, הקשתה. יד ימין חוזרת על המזרן, אנחנו בפלנק עם ברך שמאל לכתף שמאל. כלב על 3 רגליים, רגל עולה, אגן נפתח. מבט מתחת לבית השכי, ורק מעגלים של הרגל בתוך מפרק ירך לכיוון אחד. ולצד שני.
נשאר עם הרגל כפופה מבט מתחת לבית השחי שאיפה. נוריד את הרגל, כלב מביט מטה. בגב עגול חוליה אחרי חוליה אל הפלנק, ממש נפריד בין השדרה, נוציא מבט, נכפוף ברכיים חזרה אחורה. ממש בגלים, שאיפה זה קדימה, נשיפה זה לאחור. פעם אחרונה זה לפנים. נשאר, הכי שקט ברכיים יורדות עמידת 6. נתמקם אם צריך, ורגל שמאל כפופה עולה למעלה שאיפה. נשיפה ברך שמאל, כתף שמאל. שאיפה לאחור ומעלה. נשיפה ברך לכתף, ממש רוצה לגעת. פעם אחרונה שאיפה. ברך שמאל, כתף שמאל. ניישר את הרגל הצידה, פלקס 3. 2. 1 נדרוך את כל הרגל. בעזרת ידיים בגב עגול עלינו למעלה, ידיים לצדדים, שאיפה. יד שמאל על רגל שמאל, ימין מתארכת, צד הגוף מתארך, אגן טיפה קדימה כאן. 2 ידיים בקדמת מזרן. רגל שמאל אחורה, תנעצו בעונות, תנתקו את ימין על הבטן. תדרכו את כף רגל ימין בין כפות הידיים, תיקחו רבע סיבוב שמאלה. זה סקנדה אסנה לרגל ימין. ידיים אל הלב, גם כאן אפשר לעצום עיניים. ידיים על המזרנים, פרסריטה, פיסוק ברגליים. על קצות אצבעות נטייל עם זה קדימה. תחושה די דומה לכלב מביט מטה או פאפי פוז, משקל אחורה לעקבים וגב מתארך. אז התחושה הזו של ההתארכות והפתיחה של חגורת הכתפיים, למרות שהמשקל כאן ממש ממש לאחור. אז כאילו שני הקצוות מושכים לכיוונים שונים. ידיים חוזרות אלינו פנימה, רגל שמאל מתקרבת למרכז של המזרן, אנחנו על קצות אצבעות או בלוקים, וימין מתיישרת ימינה באוויר ל3. 2, עבודה חזקה של צד האגן, הגלוטוס מידיוס 1. מורידים את רגל ימין בפיסוק, מעלה אסנה, מכופפים ברכיים. ידיים אל הלב, שאיפה. נשיפה. עוד קצת אגן שוקע, רצפת אגן אסופה, כתפיים מגולגלות לאחור. תורידו ישבנים בשליטה, תביאו את כפות הרגליים כף אל כף. נחזיק כפות רגליים, שאיפה נתארך. ובגב עגול, ממש צוללים פנימה, בגב עגול שכמות רחוקות, סנטר פנימה. בעדה קונאסנה בי. שאיפה הבאה נצמח. רגל שמאל מתיישרת לסוף המזרן, תניחו את יד ימין מאחוריכם. שאיפה תעלו על שוק ימין להקשתה. זרוע שמאל משתחררת. יד שמאל יורדת בקדמת המזרן, פלנק עם ברך ימין על בית חזה. כלב על 3, הרגל כפופה למעלה. מעגלים של הרגל בתוך מפרק ירך לצד אחד. ממש דמיינו שיש איזה עט שקשור לברך ורוצה לייצר מעגלים הכי גדולים שיש בצד שני. כלב מביט מטה, רגליים שתיהן דורכות במלואן. שאיפה בגב עגול זה אל הפלנק. הפעם אנחנו שוקעים עם האגן, פותחים לקוברה. מורידים ברכיים ובר ישבנים לעקבים. שאיפה זה בגל עמידת 6. נשיפה, כלב מביט מטה כמה שיותר זרימה. שאיפה בגב עגול, פלנק, אגן שוקע, חזה נפתח, מבט עולה. ברכיים למזרן, ישבנים לעקבים. בלסנה עובר. ופעם אחרונה זה לפנים, עמידת 6, הקשתה ניצת בעונות, נשיפה. עד הומוקה שוונאסנה. ניקח כאן כמה רגעים לסדר את המנח, אם צריך קצת תנועה. כיפוף אישור של הרגליים, אז יותר ממוזמנים, כל אחד איזו תנועה שהגוף שלו צריך היום. נוציא את המבט בין הידיים, ניקח צעדים קטנים קדימה. נרווח בין הרגליים לאפילו קצת יותר מרוחב אגן. ברכיים כפופות, כל יד מחזיקה מרפק מעבר לראש. נשחרר את פלג הגוף העליון, אפשר קצת תנועה. מצד לצד, ימינה ושמאלה, למעלה למטה. תישארו עם הידיים מעבר לראש, כופפו ברכיים, מעלה אסנה, אגן יורד, ידיים עולות. אקטיביות של האגן, דוחפים לצדדים את הברכיים. ושוב, זאת כפיפה, ראש משתחרר. פעם אחרונה ונוספת, נכפוף ברכיים מעלה אסנה, מרפקים מעבר לראש.
נשיפה כפיפה לפנים, ידיים הפעם משתחררות. בגב עגול נעלה, חוליה אחרי חוליה. רגליים נצמדות אחת אל השנייה, ידיים באות אל הלב. תעצמו עיניים, אפשר להכניס כוונה לתנועה הזו שניקח, התנועה, הנשימה, הנוכחות. שחררו ידיים לצידי הגוף, תפקחו את העיניים. סוריה נמסקר כמה פעמים, ברכת שמש ראשונה, שאיפה ידיים עולות. אוטנסנה, כפיפה קדימה ומטה. ארדה אוטנסנה, ידיים על השוקיים או על המזרנים, גב ארוך. שני צעדים אחורה, פלנק, עם או בלי ברכיים, צ'טורנגה. אורד ומוקה, נתקו ברכיים, גב כפות רגליים. עד הומוקה, כלב מביט לאחור. אנחנו ניקח את זה רצוף, נוציא את המבט בין הידיים, שני צעדים קדימה. ארדה אוטנסנה, שאיפה. לאוטנסנה בנשיפה. אורדהסתסנה, מעלה ומעבר לראש. סמאסטיתי, נשיפה. שאיפה, ידיים שעולות. נשיפה כפיפה לפנים ולמטה. ארדה, גב ארוך, ידיים למזרן או לשוקיים. קפיצה או הליכה. צ'טורנגה. כלב מביט מעלה. כלב מביט למטה, נשיפה. מבט יוצא בין הידיים, קפיצה, הליכה. שאיפה, ארדה אוטנסנה. לאוטנסנה, נשיפה. אורדהסתסנה, נעלה ונצמח. נמשיך מיד מכאן, אוטנסנה, כפיפה לפנים. ארדה אוטנסנה. צ'טורנגה, נשיפה. כלב שמביט מעלה. כלב שמביט לאחור, נשיפה. מבט בין ידיים, קפיצה או הליכה. שאיפה, גב ארוך. נשיפה כפיפה מלאה. שאיפה אורדהסתסנה. ממשיכים רצוף, אוטנסנה, כפיפה לפנים. ארדה אוטנסנה. נשיפה קפיצה, הליכה אחורה, פלנק וצ'טורנגה. שאיפה, כלב מביט מעלה. נשיפה, כלב מביט לאחור. רגליים דורכות במלואן, בואו ננשום ונעצור כאן. נעמיק את הנשימה, נשים לב לתגובה של הגוף, לקצב של התנועה היום. נתחיל ונטייל עם הידיים לכיוון הרגליים, אז אנחנו מטיילים לסוף מזרן. פיסוק רוחב אגן בין הרגליים, שתי אצבעות מחזיקות בוהן, פדנגושטהאסנה, גב ארוך, שאיפה. כפיפה לפנים, נשיפה. משקל מחולק שווה בין כל כף הרגל, עורף משוחרר, כתפיים משוחררות. כל שאיפה, עוד התמלאות. כל נשיפה, עוד שחרור, אפשר מהפה מדי פעם. תיקחו שאיפה, תאריכו את הגב. יד ימין אל מותן ימין, רגל ימין יכולה קצת להתכופף. אנחנו מחזיקים את הבוהן של רגל שמאל או את הברך. עולים כל הדרך לעמידה. אוטיטהסתה, פדנגושטהאסנה. מחזיקים ברגל, מתארחים למעלה. זה בסדר גמור, אם הרגל כפופה אפשר גם להחזיק ברך. תפתחו את הרגל שמאלה. מבט נשאר יציב. כתפיים עוד לאחור, אגנים מאוזנים. וכופפים את רגל שמאל בפיגר 4, קרסול שמאל על ברך ימין. ידיים אל הלב. נכפוף את ברך שמאל. אופציה מדהימה להישאר כאן. אופציה נוספת, ידיים על בלוקים או על המזרן, כפיפה לפנים. שאיפה, גב ארוך. אופציה, לא חייב, מכאן ידיים על המזרן בצעד קדימה. רגל שמאל עוטפת את המרפקים, פלקס ברגל שמאל, ממש מעל מרפק ימין. ידיים פרוסות, משקל עובר אל הידיים. אולי מנתקים את רגל ימין. מי שמשחק עם זה יכול להמשיך וליישר את הרגל לאחור עוד 2. באחת נכפוף כולנו חזרה ברך. נדרוך את רגל ימין על המזרן. נתחיל לעלות למעלה, ידיים אל הלב, פלקס ברגל שמאל, ניתקנו ברך אל הבטן.
תיישרו את הרגל, תיישרו את הידיים למעלה עוד 2. אחת צעד של רגל שמאל למרכז המזרן, לוחם שלישי. ידיים על הלב והרגל מתנתקת. תניחו קצות אצבעות ידיים על המזרנים. פוינט בימין, נשיפה ברך ימין על בית חזה, תקמרו גב. שאיפה רגל לאחור. והפעם נשיפה ברך ימין, כתף ימין. שאיפה לאחור. פעם אחרונה ברך ימין, כתף ימין. יד ימין מתנתקת, מחזיקה בוין של הרגל או ברך. מיישרים רגל הצידה. זה בסדר אם גם זה רק להחזיק ברך הצידה עוד 2. אחת זה חצי ירח, רגל נשלחת לאחור, יד ימין עולה. שאיפה. צעד גדול ושקט, לוחם שני, נדרוך, נתמקם במנח. ידיים חזקות לצדדים, ברך שמאל כפופה, ננשום פה. בשאיפה רגל שמאל מתיישרת בפלקס, 2 ידיים עולות. נשיפה ברך מתכופפת, ידיים נפתחות על הצדדים. שאיפה ניישר, ידיים עולות. נשיפה נכפוף ונעריך. פעם אחרונה ניישר, ידיים עולות. יד ימין מחליקה אחורה אל הרגל או מאחורי הגב. יד שמאל מעבר לראש, אפשר להישאר עם הפלקס של שמאל. חזרה לוחם שני. ומשם לפרשווקונאסנה, יד שמאל יורדת מחוץ לרגל, אפשר גם על בלוק. ימין עולה מעבר לראש, אפשר גם את המרפק על הברך בצורה כזו. איזה מהם שנגיש ונוח לנו. מבט לצד הגוף, לכף יד ימין. סימפל טוויסט, תורידו את יד ימין למטה. תעלו את יד שמאל למעלה, מבט עולה עם יד שמאל. אנחנו מגיעים מכאן לפלנק צידי, שימו לב כמה וריאציות. אופציה ראשונה, רגל שמאל דורכת מלפנים. אופציה שנייה, אנחנו מניחים בעץ. אופציה שלישית, הכי מומלצת כרגע, פיגר 4. צורה של 4 קרסול מעל ברך. איפה שאתם מחליפים צעד, יד שמאל יורדת, יד ימין עולה, אם אנחנו היינו עם הרגל המזרן, תורידו את הברך. ברך ימין מתכופפת, יד ימין יורדת לצד הרגל, שאיפה רגל ימין מתיישרת ויד ימין עולה. עוד פעם נכפוף, נחזיק קשת חיצונית הפעם, ניישר קדימה או מעבר לראש, נתחיל גם ליישר את רגל ימין, עוד 2. 1, כלב על 3 רגליים, רגל ימין עולה, רגל שמאל עולה, כפופה, אגן נפתח. ברך שמאל אל בית החזה, תדרכו את הרגל בין כפות הידיים. תניחו את יד שמאל על הרגל השמאלית. תעבירו את רגל ימין קדימה, אולי אנחנו מיד מתיישבים, אולי יד שמאל מוצאת אחיזה. אולי גם יד ימין לפיסטול סקווט. מתיישבים. הברך השמאלית נופלת הצידה, מניחים אותה בפיגר 4, אם הברך נורא גבוהה, ממליצה להניח בלוק מתחת. ידיים עולות. כפיפה לפנים, נשיפה. אנחנו מתרוממים לאט למעלה. מחזיקים ברגל שמאל בקשת החיצונית שלה, מניעים קצת מצד לצד. בוהן לכיוון המצח, מצח לכיוון הבוהן. עם יד ימין מחזיקים מעל, מלבישים את הברך מעל הכתף. יכול להיות שצריך לקבל את זה מעל המרפק, מנסים. יד שמאל מתיישרת שמאלה וקצת אחורה, ואנחנו לוקחים שאיפה, מתחילים ומיישרים את רגל השמאל. מבט אם אפשר מתחת לבית השכי. אם זה נגיש, אגן שמאל גם יורד. עוד שאיפה. נשיפה, תכופפו את הברך, מראה לכם כמה אופציות למעבר אחורה. אופציה ראשונה וממש טובה. 2 ידיים על המזרן, מנתקים,
יורדים. אפשר מכאן להמשיך, לנתק, לכפוף את ימין, לדרוך את שמאל, לשלוח את ימין אחורה, ואת שמאל פלנק. אופציה נוספת ומלאה, דוחפים שאיפה, מכניסים את ימין, מעבירים משקל, אפילו אפשר לשחק עם קונדיניאסנה, פלנק צ'טורנגה, נגיע. אפשר לעצור רגע סרטון, לתרגל, כלב מביט מעלה, ברכיים למזרן ובר כשנסיים. ידיים קדימה או אחורה. ידיים מתארכות לפנים, נעלה לעמידת 6. ננעץ בעונות אדו מוקה, כלב מביט מטה. ידיים מתחילות לטייל לכיוון הרגליים. אם קודם אנחנו היינו בכיף בפדנגושטה אסנה, פעם נהיה בפדה הסטה אסנה, נכניס את כל כף היד מתחת לכל כף הרגל. ניקח שאיפה, נעריך גב, נשיפה כפיפה לפנים. משקל נוסע כאן ממש על הבעונות, עורף משוחרר. שאיפה גב ארוך. הפעם זאת יד שמאל שבאה אל מותן שמאל, יד ימין נוספת בוין או ברך, עלינו כל הדרך למעלה על כף רגל שמאל. אותיטה הסטה, גב ארוך, כתף ימין נמשכת עוד טיפה לאחור. המבט מאוד יציב, נפתח את הרגל כאן הצידה ימינה. אם בא לנו אפשר גם לקפוף את המרפק הימני קצת להעמיק. מכופפים את ברך ימין ומניחים בפיגר 4. אקפדה אוטקטאסנה, ידיים אל הלב. שאיפה. נשיפה, ברך שמאל מתכופפת. אפשר ומומלץ להישאר כאן לגמרי. יכולים ולגמרי. אפשרי להניח ידיים למזרן, כפיפה לפנים. כל אחד מאיתנו באחד מהם מעמיק את המתיחה לאגן הימני. אפשר להמשיך ולקחת שני צעדים קדימה עם הידיים, לכפוף את ברך שמאל ואת המרפקים. פלקס ברגל ימין, ואולי אנחנו מעבירים משקל, אקפדה גלווסנה. אפשר להמשיך וליישר את רגל שמאל עוד 2. 1, בשליטה. דורכים את הרגל השמאלית, עולים כל הדרך לעמידה. פלקס בימין, ידיים לצד האוזניים, מתארכות מעלה, ניישר את ימין קדימה. 3, 2, 1, דורכים את ימין במרכז המזרן, לוחם שלישי, ידיים אל הלב, שמאל מתארכת לאחור. תניחו קצות אצבעות ידיים על המזרן או על בלוקים. נשיפה, תביאו את ברך שמאל אל בית החזה, תעגלו את הגב. שאיפה, זאת רגל שנשלחת חזרה אחורה וגב מתארך. ושוב נשיפה, והפעם ברך לכתף שמאל. שאיפה, נעריך. נשיפה, ברך שמאל, כתף שמאל. נשאר כאן, נחזיק עם יד שמאל או ברך או בוין של רגל שמאל, ניישר הצידה. 3, 2, 1, רגל שמאל עולה בשליטה למעלה. חצי ירח, יד שמאל עולה למעלה. נפתח עוד אגן, נפתח עוד חזה. צעד גדול ושקט, לוחם שני, וירבהדראסנה, וריאציה שנייה. רגע שקט כאן, הידיים לצדדים. ניקח שאיפה, רגל ימין מתיישרת בפלקס, ידיים עולות לצד אוזניים. נשיפה, ברך מתכופפת, ידיים מתארכות. שאיפה, רגל מתיישרת וידיים שעולות. נשיפה, נכפוף. פעם אחרונה הזאת שאיפה מעלה. נשאר, נניח את יד שמאל אחורה, יד ימין מעבר לראש. אפשר גם את יד שמאל מאחורי הגב, מעל האגן. לוחם שני בחזרה. ניכנס קדימה, יד ימין יורדת, אפשר על בלוק, אפשר מרפק מעל ברך. פרשווקונאסנה.
עוד הברך הימנית כפופה ודוחפת הצידה. עוד צד הגוף מתארך. מורידים כולנו את יד שמאל למטה ומעלים את יד ימין סימפל טוויסט. מכאן זה לפלנק צידי, אמרנו אפשר או לדרוך את הרגל מול הברך, או להביא בעץ, או בפיגר 4. שאיפה. נשיפה מחליפים רק את הידיים, אז ימין יורדת ושמאל עולה. מכופפים את ברך, שמאל יד יורדת לצד הרגל. נשיפה דוחפים ומעריכים. שוב נשיפה. יד שמאל מחזיקה קשת חיצונית. שאיפה ניישר גם את רגל ימין, גם את רגל שמאל 3. 2. 1. כלב על 3 רגליים, רגל שמאל שעולה. נפתח הגן, נכפוף את הברך, נביט מתחת לבית השכי. ברך ימין באה אל בית החזה בגב עגול, תדרכו את הרגל. תניחו את יד ימין על ברך ימין. שולפים כולנו את רגל שמאל קדימה, אולי מיד התיישבנו. אולי קודם יד ימין מוצאת אחיזה, אולי זה מספיק. אולי גם יד שמאל. שאיפה. ונתיישב בשליטה. שמאל ישרה, ימין נופלת ימינה, ואנחנו מביאים בפיגר 4. ידיים עולות. נשיפה כפיפה לפנים. ברך ימין, המטרה שלה כאן זה לרדת יותר מהמתיחה בהמסטרינג השמאלי של אחורי הרגל. לאט נעלה. ניקח את רגל ימין, נחזיק קשת חיצונית. קצת תנועה מצד לצד. נקרב את הבוהן לכיוון המצח, את המצח לכיוון הבוהן. ולאט נלביש את הברך מעל הכתף. ממש כאילו זה תיק צד. מלבישות את הרגל מעל הכתף, מיישרות את יד ימין ימינה, ואחורה כדי שזה ימנע את הנפילה של הרגל. שאיפה נתחיל וניישר. אולי זה שונה בין הצדדים, רק נהיה פה. עוד 2. 1. נכפוף, נשאיר את הרגל כמו שהיא. כפופה מעל הכתף. אופציה ראשונה, רק מנסות להתרומם, זה בסדר אם זה רק הגן. יכול להיות שגם רגל תצטרף, אפשר לרדת. אופציה שנייה, דוחפות. מכופפות את רגל שמאל, דורכות את ימין, ומשם זה 2 צעדים אחורה. אופציה שלישית ומלאה. ברך מעל כתף, צובטת את הזרוע, 2 ידיים למזרן. שאיפה. מתרוממים, מכופפים את שמאל, מעבירים משקל קדימה. רגל שמאל לאחור, אולי זה קונדיניאסנה. פלנק. צ'טורנגה, אורדווה מוקה. לאדו מוקה. כלב שמביט לאחור. ברכיים למזרן, ישבנים לעקבים. עובר. לאט נעלה לישיבה. נתיישב על הישבנים. רגליים ישרות קדימה. ידיים עולות לקו הכתפיים. חוליה אחרי חוליה נתחיל לרדת למטה. נשכב על הגב. נחבק 2 ברכיים אלינו, אל הבטן. אם אתם עם קליפס כמוני, זה הרגע להוריד אותו. 2 ברכיים אלינו, קצת מעגלים מצד לצד. צד שני. נפיל 2 ברכיים ימינה, זרועות אל הצדדים, מבט אל השמאל. ולצד שני. אל המרכז חזרה. אם אתם צריכים איזושהי תנועה נוספת לפני השוואסנה, זה הרגע. יכולים לעצור את הסרטון וקצת לקחת. אנחנו ניקח שוואסנה. אני עושה שוואסנה קצרה יחסית. מי שרוצה שוואסנה יותר ארוכה, מוזמן גם לעצור את הסרטון.
ידיים משתחררות לצדדים על גב, כפות ידיים, רגליים משוחררות, עיניים עצומות, פנים רכות. בואו ניקח שאיפה גדולה, נתמלא עד קצה. נשחרר מהפה. שוב, שאיפה, נתמלא. נשיפה, נשחרר. שווסנה. תתחילו להניע בעדינות את הקצוות של הגוף, את הרגליים, את הידיים, את הראש מצד לצד. בשאיפה תמתחו את הידיים אחורה מעבר לראש, את הרגליים לפנים. בנשיפה תחבקו ברך אל הבטן. דרך הצד תעלו כל הדרך לישיבה, בעיניים עצומות. ידיים יבואו אל הלב. ראש יורכן מעט אל הידיים. ונודה לעצמנו על ההזדמנות לנוע. נודה לעצמנו על הבחירה לפתוח את היוטיוב, לחפש תרגול, תנועה שתעשה לנו טוב, ולבחור בזה, לנוע, לנשום, לתרגל יוגה. נודה על היוגה שבחיינו בצורה כזו או אחרת. ונודה לגוף שלנו על כל מה שהוא אפשר לנו לעשות בתרגול היום וגם על מה שלא. נכפוף מעט מטה להודיה. נמסטה. תודה רבה שהצטרפתם אליי. המשך יום נעים.